תודה רבה לכם, טל מקטר. אנחנו שוב כמובן אליכם בהמשך. יועמה של טרור, כאן בישראל, בירושלים, נרצח הבוקר אריה צ'ופק, בן 16 משכונת הארנוף בעיר. אריה נרצח בעת שהמתין להסעה לישיבה בטרמפיאדה ביציאה מירושלים. הלוויתו הסתיימה לפני זמן קצר בהר המנוחות. איתי כאן באולפן כתבנו אליאור לוי, כרמל דנגור, רועי שרון, גילי כהן ומיכאל שמש. ובשטח נמצאים כתבנו עקיבא וייס בביתו של אריה נרצח מהפיגוע, סולימאן מסוודה בזירת הפיגוע ודקלה אהרון שפרן בבית החולים שערי צדק וחן ביאר בדלית אל כרמל. מיד נהיה עם כולכם וגם עם המאמצים להחזרת גופתו של הישראלית אירן פרו שנחטפה בג'נין. אבל עוד קודם, הנה מה שהראה הבוקר בירושלים. השעה 7:30 בבוקר בטרמפיאדה ביציאה מירושלים, בזמן שעשרות אנשים מחכים להסעות, מטען רב עוצמה מתפוצץ במקום ומוביל לפציעתם של רבים, בהם אריה צ'ופק, בן 16, תושב שכונת הר נוף בבירה, שמותו נקבע זמן קצר לאחר מכן. Just wanna say bye to my son Arya, and apologize to him for something I could do and didn't do. זמן לא רב לאחר הפיגוע הראשון התפוצץ מטען נוסף בזירה סמוכה לטרמפיאדה, פצועים במקום. חקירת המשטרה מעלה כי ככל הנראה מדובר בחוליה שאחראית להפעלת המטענים בשתי הזירות. ראש הממשלה יאיר לפיד כינס בשעת צהריים את הצמרת הביטחונית בקריה בתל אביב. זה אירוע שונה באופיו ממה שראינו בשנים האחרונות. מתנהל כעת מאמץ מודיעיני נרחב שיביא לגילוי המחבלים הנתעבים, לגילוי מי שעומד מאחוריהם ומי שמספק להם אמצעי לחימה. אנחנו נגיע אליהם. לפיד דאג גם לעדכן את ראש הממשלה המיועד נתניהו, שבעצמו הגיע לבית החולים שערי צדק, שאליו פונו מרבית הפצועים. יש לנו עדיין מאבק עם טרור אכזרי שמרים ראש שוב, ואנחנו נעשה הכל כדי להחזיר את הביטחון לכל אזרחי ישראל במהרה. הפיגוע המשולב היום מוביל את המשטרה להעלות את רמת הכוננות לגבוהה ביותר, וזאת לאחר שנים שבהם לא יצאו לפועל פיגועים באופן הזה. ואלינו מזירת הפיגוע מצטרף כתבנו סולימאן מסוודה. סולימאן, מה תמונת המצב בנוגע לחקירת הפיגוע המשולב הזה הבוקר? כן, הדס, ממש תכף נדבר על פרטי החקירה, אבל אנחנו נמצאים ממש בנקודה שבה אירע הפיגוע הראשון, הפיצוץ הראשון, וכאן גם נראה לכם, זה קרה ממש כאן, הדס, אפילו אפשר לראות את התוצאות, ולפי חקירת מערכת הביטחון, אותו מטען חבלה הוטמן כאן מאחורי הגדר, ולכן אנחנו רואים את האזור כאן שנראה כך, ולכן אם זה היה כמובן מחוץ לגדר, אז יכולנו לראות הרבה יותר פצועים ממה שראינו. בתוך המטען הדס היו הרבה ברגים, אפילו אפשר לראות אותם כאן. נבקש מיובב קצת לקרב את המצלמה. זה רק חלק מהברגים שנותרו אחרי אותו פיצוץ שגבה את חייו של ילד בן 15 ועוד למעלה מ-30 פצועים. לגבי היערכות המשטרה, אז המשטרה מגבירה את הכוננות לרמה אחת לפני הגבוהה ביותר. יש חשש לעוד מטענים ולכן אנחנו רואים את הכוננות הזאת, אבל צריך להגיד, אף חשוד עוד לא נתפס ולכן במשטרה נמצאים בכוננות גבוהה. אנחנו נראה הרבה כוחות משטרה שנמצאים גם באזור ירושלים וגם באזור עוטף ירושלים ובכלל ברחבי הארץ בגלל התראות על אולי פיגועים אחרים בכל רחבי הארץ. זאת תמונת המצב כרגע וחקירת האירוע הדס נמצאת בעיצומה. תודה רבה סולימאן. ואנחנו רוצים עכשיו להתעדכן במצב הפצועים איתך כתבתנו דקלה אהרון שפרן, שאת נמצאת בבית החולים שערי צדק. דקלה, בבית החולים עדיין מאושפזים הפצועים שמצבם קשה. אנחנו נמצאים כאן בבית החולים שערי צדק בירושלים. כאן מאחורינו הרופאים עדיין נלחמים על חייו של פצוע שמצבו מוגדר אנוש. הובה לכאן בבוקר מתחנת האוטובוס בכניסה לעיר. בסך הכל עדיין מאושפזים בבתי החולים בירושלים 23 בני אדם שנפגעו הבוקר בשני הפיגועים, בשתי הזירות בעיר.
כאן בבית החולים שערי צדק דיווחו כי תחילה הובלו לכאן שני פצועים שמצבם אנוש, בהם גם הנער שנפטר מאוחר יותר. יש עדיין בבית החולים כאן עוד שני נפגעים שמצבם קשה. בבית החולים הדסה הרצופים עדיין מאושפז פצוע נוסף שמצבו בינוני. יתר הפצועים מצבם מוגדר קל, וצריך להגיד, אנחנו שומעים מהצוותים הרפואיים שמטפלים בפצועים על אופי מאוד מאוד מורכב של פגיעות, בגלל שמדובר במטען. אנחנו התרגלנו בחודשים האחרונים לצערנו לראות פיגועים שונים בירושלים, אבל בעיקר פיגועים שהתאפיינו בפציעות מדקירות וגם מירי, אבל פציעות כאלה כתוצאה מפיצוץ של מטען לא ראינו הרבה מאוד זמן בירושלים. כתוצאה מכך, כמובן, אנשי הצוותים הרפואיים מתקשים לטפל. הדבר מקשה כמובן על הטיפול בפגיעות. אנחנו שומעים על מנעד רחב של נפגעים, בני נוער שהיו בדרך לישיבות שלהם, כמו שאנחנו בעצם יכולים לדווח גם על הרוג וגם על פצוע נוסף שמצבו מוגדר קשה כאן בשערי צדק, ועד למבוגרים שעדיין מאושפזים בבתי החולים. אז כאמור, 23 בני אדם עדיין מאושפזים בבתי החולים בירושלים, אחד מהם עדיין במצב אנוש. הרופאים כאן בבית החולים שערי צדק מוסיפים להילחם על חייו. תודה רבה לך, דקלה. ואיתנו באולפן פרשננו לעיני צבא, רועי שרון. שלום רועי, איך עכשיו נערכים במערכת הביטחון בעקבות הפיגועים, עליית מדרגה אפשר לומר ככה היום? קפיצת מדרגה הייתי אומר אפילו. הרמטכ"ל מקדים את חזרתו מארצות הברית, הוא אמור לחזור ביום שישי, הוא יחזור מחר. ואני חושב שהתמונה כרגע היא מאוד, מאוד נפיצה. מדובר על זירה פלסטינית, אבל על שתי גזרות, גזרת ג'נין והגזרה שככל הנראה היא גזרת מזרח ירושלים. בג'נין עדיין מנסים את המאמצים הדיפלומטיים, המדיניים, הלחץ על הרשות הפלסטינית כדי שהם ייכנסו ויחלצו את הגופה של הצעיר הדרוזי שנחטף אתמול אחרי שנפצע בג'נין. אבל אם זה יסתבך שם, אם זה יימשך שם, אז יכול להיות שישראל כן תידרש לעשות שם פעולה, כניסה של כוחות מיוחדים, וזה כן עלול להסתבך, זה עלול להוביל להסלמה. גם ככה, מנגנוני הרשות הפלסטינית, אנחנו רואים שהם מעורערים, בטח בג'נין. אנחנו קרובים או רחוקים מחומת מגן 2? לא, רחוקים מאוד מחומת מגן 2, כי זה פשוט לא... אלה לא האיומים ואלה לא הכלים שישראל תתמודד עם האיומים הנוכחים, אבל קריסה של הרשות הפלסטינית, ששוב אנחנו למדים עליה גם מהאירוע בג'נין, ויכול להיות שגם מהפיגוע היום בירושלים, וזאת הסיבה השנייה שכן הרמטכ"ל יכול להיות כן יצטרכו לקבל כאן החלטות, זה לראות מאיפה הפיגוע הזה יצא. אם הוא יצא מיהודה ושומרון, אז הכשל המודיעיני הרבה יותר עמוק ממה שחשבנו עד עכשיו, כי ביהודה ושומרון כן יש אחיזה מודיעינית, וכן יש גדר הפרדה, וכן יש מודיעין, שהרבה יותר, בישראל הרבה יותר מצליחים להסתכל פיגועים של תשתית, הרבה יותר של מפגע בודד. לגבי מזרח ירושלים, אם הפיגוע יצא משם, שם אנחנו יודעים שיש איזה חור שחור לגבי מה שקורה שם. מדי פעם אנחנו שומעים על פיענוח, על סיכול של מחבלים במזרח ירושלים, אבל... כל לצערנו פיגועים שיצאו משם בעת האחרונה. זה מקום שיש בו הרבה פערים מודיעיניים, ולכן עכשיו כשאת שואלת לאן ממשיכים מכאן, זה ברור שהבוקר הזה, הטרור הפלסטיני, גל הטרור הנוכחי, שינה את פניו. זה כבר לא דריסות, זה לא פיגועי ירי של חוליה של שני אנשים, זה משהו הרבה יותר רחב, אבל זה לא אומר שמעכשיו אנחנו נראה כאן אוטובוסים מתפוצצים כאילו אנחנו ב-2002. ממש לא. אין ברור שפיגוע כזה יכול לחמוק, אבל זה ברמה של לחמוק. זה לא ברמה שזה יכול עכשיו לייצר לנו רצף של פיגועים אחד אחרי השני, כמו שראינו לפני 20 שנה. וליאור, אני רוצה לצרף אותך, אזכיר רואי את המצב ברשות וגם את ארגוני הטרור. אנחנו כאמור עדיין, נכון לכרגע, לא יודעים מי עומד מאחורי הפיגוע הזה, אבל התייחסויות גם של חמאס וגם של ג'יהאד יש כבר לפיגועים הבוקר. נכון, זה היה ממש דקות אחרי הפיגוע. התייחסויות, ברכות, תירוצים, למה זה קרה, מסגד אל-אקסא, יהוד מסגד אל-אקסא וכדומה. כמובן גם הזכירו את הממשלה הנכנסת, את סמוטריץ', בן גביר, אפילו את יהודה גליק, שירבבו שם להודעות הברכות שלהם. אבל בעיניי הדבר החשוב הוא מה שלא נאמר שם, וזה קבלת אחריות. כמו שרועי אמר, בסופו של דבר, פיגוע של שני מטענים במקביל שמופעלים מרחוק, זה פיגוע שהוא מאורגן, זה פיגוע שעומד מאחוריו ארגון.
עכשיו, אפשר לחשוב על החשוד העיקרי או המיידי חמאס, לצורך העניין. לחמאס יש תשתית ארגונית גם במזרח ירושלים, הוא הוכיח שיש לו יכולת גם צבאית במזרח ירושלים במהלך העשור, עשור וחצי האחרונים. הרבה פעמים בשנים האחרונות זה לא הצליח לו, אבל כמו שרועי אמר, כל הקשב, כשכל הקשב בעצם נמצא ביהודה ושמרון, בצפון הגדה, דווקא אז אנשים כמו סלח אל-ערורי, שהוא אסטרטג בחמאס, יכול לחשוב ולהגיד, אני אכניס להם את זה מאיפה שאין להם קשב, קרי מזרח ירושלים. אגב, אליאור, זה גם די חריג ביחס לא לפיגועי בודדים שראינו, שלא כולם לקחו עליהם כמובן אחריות, כי לא היה שיוך ארגוני, אבל כמו שאמרנו, פיגוע כזה מאורגן עם המטענים האלו, זה די מפתיע ש... אנחנו כבר לא שומעים עד עכשיו, כבר עברו 10 שעות מהפיגוע, שהוא יצא מחמאס או ג'יהאד או מארגון אחר. אני מניח שגם לא נשמע את זה עד שלא תתאפס החוליה, וגם אז לא בטוח. מדוע? משום שחמאס יודע שאם עכשיו, נגיד, וחמאס עומד מאחורי הפיגוע הזה, אם חמאס עכשיו מקבל אחריות על פיגוע כזה, הוא בעצם חושף את עצמו בפני צה"ל, או למבצע מעצרים, נגיד לילי, היום בלילה 50-60 בחירי חמאס בגדה. זה לא משהו שהפריע להם בעבר. זה לא הפריע להם, אבל זה יפגע בהם קשות. דבר שני, וזה משהו מאוד חשוב שמטריד את חמאס, חמאס מאוד חושש שהתגובה הישראלית, במידה וזה יקרה, תגיע דווקא לרצועת עזה ולא לגדה. מדוע? משום שחמאס מתפעל הרבה מהפיגועים הללו מרצועת עזה לגדה, ושומר בעצם על רצועת עזה שקטה, הם חוששים שהפעם היוצרות יתהפכו וישראל תגבה ממנו מחיר, כן. לא רק בגדה, גם ברצועה. היה ב-2019 את הפיגוע בין בובין, פתאום החזית העממית קמה לתחייה, ארגון שלא שמענו נכון, עליו, בום, נותן. נכון. לקחו עליו אחריות. קטנים, נכון. איתן, כן. מופעל מרחוק, זה לא יכול לקרות פה. גילי, היום אחר הצהריים, מערכת מצב של ראש הממשלה לפיד, מה אנחנו יודעים שעולה מערכת מצב הזאת? כן, תראי, אז קודם כל נתחיל בהחלטות. מחליטים, החלטה די צפויה לתגבר כוחות גם באזור ירושלים, גם מחשש לפיגועי חקיינות באזורים נוספים ברחבי הארץ. זה סוג של פרקטיקה שאנחנו כבר לצערנו מכירים מפיגועים בעבר, בטח כאלה שהובילו לנפגעים, בטח כאלה שיצרו תהודה כל כך משמעותית. כן מנסים לפחות כרגע ממה שאני שומעת בצמרת המדינית ביטחונית, להפריד בין האירועים. מצד אחד הפיגוע הכפול בירושלים ומן הצד השני האירוע שממשיך להתפתח בג'נין, לא לקשור בין הדברים הללו, על אף שאין ספק שמבחינת מערכת הביטחון, אחד מהימים המורכבים ביותר שהיו פה בשנה האחרונה, בטח לאור האירוע בג'נין. ובהיבט הזה, שני דברים שאני יכולה להדכן. ראשית, גורם שמעורה במסע ומתן שמתקיים באופן עקיף בין ישראל, באמצעות האום, האמריקנים, המצרים, וכמובן הרשות הפלסטינית, בניסיון להביא לשחרורו של הגופה שנחטפה. אומר לי גורם, המאמצים האלו מעלים הילוך, יש פעילות אינטנסיבית בנושא הזה, וכן יש ניסיון ישראלי להוסיף עוד גורמים, הזכרתי את האמריקנים, הזכרתי את המצרים, גם האום, בעבר הם אלה שפטרו סוגיות שהיו רגישות בעיקר אל מול הג'יהאד האסלאמי, גם אל מול חמאס, ואולי גם עכשיו מנסים שזה ייפטר על הצד. עוד מעט גם נרחיב בעניין חטיפת הגופה בג'נין, אבל לפני זמן קצר הובא למנוחות הנרצח בפיגוע אריש צ'ופק, בן 16 מירושלים. מחוץ לביתו, לבית משפחתו, נמצא איתנו כתבנו עקיבא וייס. שלום עקיבא. כן, שלום. כאן, מחוץ לביתו של אריה, מסע הלוויה הסתיים. גם הלוויה בהר המנוחות הסתיים. ושם הספידו כמה אנשים, אבל בעיקר רוב ההספדים היו כאן מחוץ לבית, בסמוך לבית הכנסת שבו הוא התפלל. שמענו פה את האבא שמדבר, הספיד את הבן שלו, והוא אמר, אני רוצה להגיד, להתראות לבן שלי, אני מצטער בפניך, אני מעריך כל דקה כילד ומשפחה, וכל השאר לא חשוב. היה מאוד אישי, וגם רבני השכונה פה והמחנכים סיפרו קצת עליו. המחנך מהישיבה סיפר כמה הוא היה עם לב גדול, כמה הוא אהב ללמוד, וכמה הוא היה חלק נכבד מתוך הישיבה שאליו הוא היה נסע הבוקר. גם אחד המחנכים סיפר שאתמול הוא לא הרגיש טוב, והמחנך אמר לו להישאר בבית היום, ואריה אמר שהוא לישיבה, הוא רוצה לבוא להתפלל וללמוד, וזה מה שקרה בדרך. אריה נטמן בהר המנוחות בשעה האחרונה. תודה רבה, עקיבא. ועכשיו לחטיפת גופת הצעיר הישראלי אמש בג'נין. נעבור אליך, חן ביאר, כתבנו. אתה נמצא בבית משפחתו של טירן פרו בדלית אל כרמל. חן, מה אנחנו יודעים על המגעים להשבת הגופה?
תראי, זה מתנהל מאז שעות הבוקר, למעשה מאז הלילה מתחת לפני השטח. יש כמובן גורמים ישראלים ברשות הפלסטינית, גם גורמים בינלאומיים, לפי עדכונים שאנחנו מקבלים, גם באמצעות דיווח מול גורמים ברצועת עזה. כאן בבית המשפחה, פה ושם, מקבלים עדכונים. שמענו גם מוקדם יותר שיחות, גם עם שר הביטחון בני גנץ, גם עם ראש הממשלה לפיד, עם הנשיא הרצוג, עם מתאם פעולות הממשלה בשטחים, שמעדכן כאן את המשפחה, אלוף אליה. ויש כאן, אני חייב להגיד, כן, אופטימיות מסוימת, וגם שומרים על קור רוח, מקווים שבעתיד הנראה לעין אולי יהיה פתרון ויצליחו להביא את הגופה לקבורה כאן בישראל. אני רוצה להראות לך קטע מהשיחה שקיים כאן חוסם, אביו של טירן, עם ראש הממשלה יאיר לפיד מוקדם יותר היום. שלום חוסם, מה שלומך? שלום, תודה לך, תודה מר דבי. תשמע, קודם כל, מר לפיד, סליחה. באמת, באמת, זה כל כך נורא, אני באמת לא יודע מה להגיד לך, לאבד ילד יום לפני היום הולדת, שבוע אחרי שאחיו התחתן. כן, כן. כן, ומעבר ל... אובדן הכבד, כמובן, גם האב חוסם וגם הדוד אדי היו אתמול בבית החולים ברגע המחריד הזה שבו נכנסים המחבלים ופשוט מנתקים את טירן מהמכשירים וחוטפים אותו. הוא מת ברגע הזה, והם גם בעצמם עברו טראומה קשה, הם צריכים לעכל אותה, את האובדן הכבד, וממתינים כאן את ההמתנה מורת את העצבים הזו, בתקווה שהסיום יגיע במהרה ושטירן יובל לקבורה. תודה רבה לך, חן. כמל, אני רוצה לחזור אלייך, גם בהתייחס לפיגועים היום, קודם כל, וגם תכף ניגע בעניין, בעניין חטיפת הגופה בג'נין. כשל מודיעיני, פאר אקסלנס, אין דרך אחרת לייפות את המציאות שראינו הבוקר. כן, לגמרי, הדס, יש פיגועים שבהם מחבל קם בבוקר ומחליט לקחת סכין או רכב ולצאת לבצע פיגוע, כשהתוכניות האלה נשארות כל הזמן רק בין שתי האוזניים שלו, ואין דרך לדעת על זה מבעוד מועד, ואין דרך לסכל את זה. זה ממש ממש לא המצב. אין שום ספק שמאחורי הפיגוע הזה עומד יותר ממחבל אחד, עומדת תשתית, צריך להשיג בו גם את החומרים להרכבת המטענים, לדעת להרכיב אותם, לתכנן איפה להטמין אותם, באיזה שעה, מתי המקומות האלה הומים, סוענים, איך להפעיל את אותם מטענים מרחוק באמצעות, כך לפי החשד, פלאפון סלולרי. כל הדברים האלו אמורים לצוף מודיעינית, להבהב, לעלות על הרדאר של שבק, וזה לא קרה. והעובדה שזה לא קרה מעלה את החשד שאולי מדובר בחוליה ממזרח ירושלים, שם, כפי שאמרו חבריי, יש איזשהו חור שחור מבחינה מודיעינית, וגם מבחינת חופש התנועה, יותר קל למחבל ממזרח ירושלים להגיע עם שני מטענים למערב העיר, לכניסה לעיר למען האמת, מאשר למחבל מהשטחים לעבור דרך פרצה בגדר ההפרדה. כן, וגילי, הזכרת מקודם את האירוע בג'נין, ושמנסים לעשות את ההפרדה הזאת בין היתר בהערכת המצב היום, אבל איך מתייחסים לאירוע הכל כך קשה הזה? יש הרבה שאלות שעולות מהאירוע הזה. ראשית, מהכניסה של אותו צעיר דרוזי לתוך ג'נין, גם השהייה בבית החולים, יש פה סימני שאלה גם על ההתנהלות וגם על כל מה שלווה, וגם מרגע חטיפת הגופה. אני יכולה לספר לך שלפחות על פי מקורות דיפלומטיים, האירוע הזה גם התגלגל לאורך הלילה בתצורה קצת מוזרה. כבר היה שלב שבו היו בטוחים שהנה הגופה מועברת לידי המנגנונים הפלסטינים, ואז השתלטה על הגופה חוליית חמושים, אולי אחרת מזו שתפסה את הגופה קודם לכן. אירוע באמת שמתנהל קצת ומראה, את יודעת, בסוג של פוקוס על היעדר המשילות הטוטלי באזור ג'נין ובכלל, גם חוסר אונים כל כך של המערכת שמנסה אל מול המנגנונים הפלסטינים, אל מול גורמים אחרים. לא, העובדה שהגופה נמצאת במחנה הפליטים בג'נין, שזה אקסטריטוריה אפילו של הרשות. נכון, במערכת הביטחון מגדירים את זה פשוט אי של אנרכיה, את האזור הזה, ואנחנו רואים את התוצאה לצערנו גם היום. אליאור, הזכרנו את המצב כרגע בג'נין, אמרתי שזה אקסטריטוריה, הרשות לא בכזאת קלות, מתגיל דיברה על המגעים, הרשות לא בכזאת קלות יכולה לסייע לנו להשיב משם את הגופה. לא, הרבה פעמים הרשות הפלסטינית עצמה, המנגנונים עצמם נחשבים אויב שווה ערך מבחינתם, כמו צהל שנכנס, ואם המנגנונים נכנסים, זוכים לאותם חילופי אש, כמו שצהל נכנס, וזוכה לאותם דברים, ולכן המגעים להבנתי נעשים בצורה הרבה יותר מתחת לרדאר,
בלי כניסות פומביות, הרבה טלפונים, כולל עם מגעים של גורמים שנקרא להם מאוד עוינים את ישראל מצד אחד, אבל מזוהים עם פתח מצד שני, שבדרך כלל מאוד קשה להתנהל איתם, להבנתי מתנהלים גם איתם שיחות במטרה לנסות לצאת מהפלונטר הזה, אבל כאמור ללא אבקה, אני רק אזכיר, המחבלים, אותם חמושים שמחזיקים בו, דורשים תמורת שחרורו את שחרורם של גופות מחבלים פלסטינים שישראל מחזיקה, להערכתי מדובר בסך הכל בכמה עשרות, הם לא ציינו אגב כמה גופות הם דורשים עבורו, אבל ממה שנאמר לי, אין מסע ומתן בנוגע לחילופים של גופות בתמורה לקבלת גופתו של פארו. תודה ליאור. מיכאל, אני רוצה לדבר איתך על המצב הפוליטי המורכב, שגם ככה מתרחש עם כל מה שאנחנו חווים היום. הלילה עוד פיצוץ, אפשר להגיד עוד פיצוץ במסע ומתן בין עוצמה יהודית לליכוד? כן, הדס, אז יום שמאוד קשה לדבר בו פוליטיקה, אני חושב שהדבר הכי מקומם שאנחנו רואים ביום הזה, וזה מחזיר אותנו גם לפיגוע שראינו, הפיגוע הקודם, שאחרי הפיגוע הפוליטיקאים צועקים שצריך עכשיו לסגור את המסע ומתן, וצריך עכשיו להקים ממשלה כדי שתטפל במצב הטרגי הזה ברחובות, אבל שרק חולפות כמה שעות חוזרים לאיים ולפוצץ את המסע ומתן על תיק הנגב והגליל, או על תיק הדתות ועל עוד כל מיני נושאים איזוטריים. מה המחלוקת הכי גדולה שיש עכשיו? שמתווכחים עליהם במסע ומתן. אז זה קורה גם היום, ועכשיו יש ויכוח משמעותי מאוד במסע ומתן מול בצלאל סמוטריץ', שהציג רשימה ארוכה מאוד של דרישות בלילה, אחרי שהליכוד נענה בעצם לתת לו את משרד האוצר. הוא הציג בעצם שורה של אגפים ממשלתיים שהוא רוצה לשלוט בהם בדרך כזאת או אחרת, בעיקר אגפים שקשורים לציונות הדתית. סוג של הרחבת תיקים? גם הרחבת תיקים, אבל גם לקבל פשוט לידיו שליטה או לשלוט במי ימונה לרשות האגפים שבהם הוא מעוניין במשרדים הממשלתיים. הוא דרש 4 ועדות בכנסת. הציג רשימה מאוד מאוד ארוכה של דרישות במהלך הלילה. בליכוד זרקו אותה מכל המדרגות, אמרו אנחנו לא נמשיך לנהל מסע ומתן בסחטנות כזאת, כשריב לוין מנהל מולו עימות חריף מאוד מאוד מאוד, ואומר שבעצם הוא מנסה להשתלט על הממשלה בפועל עם רשימת הדרישות הארוכה שלו, אז המסע ומתן מול סמוטריץ' מדשדש, זה לא מונע ממנו לצייץ כמובן בבוקר שצריך לסיים את השיחות ולהרכיב ממשלה מהר כדי לטפל בטרור ברחובות. במקביל, הזירה מול שס, דווקא יש התקדמות. נתניהו נפגש עם דרעי לפני זמן קצר, ובשס מקווים לחתום על הסכם קואליציוני ממש, לא לחתום על ההסכם, אבל להגיע להבנות סופיות היום, כשההבנות מול דרעי זה שהוא יהיה שר האוצר חצי קדנציה, שר הפנים ושר הבריאות, זה שני משרדים שהוא מבקש לעמוד בראשם, בנוסף למשרד הדתות, ועוד שורה של דרישות שהליכוד נענה להם. שם זה מאוד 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 קרוב לסגירה, כאמור במקביל לעימות חריף שנמשך כבר ימים ארוכים, אפילו שבועות, מול בצלאל סמוטריץ'. תודה, מיכאל. ועכשיו נעבור לחסות קצרה, תחזית, ומיד נחזור. התחזית בחסות. לחלום, לבנות, לחיות. סלע בינוי. המבורגר צעצוע, או המבורגר אמיתי של בורגרס בר. כשר! התחזית בחסות. לחלום, לבנות, לחיות. סלע בינוי. המבורגר צעצוע, או המבורגר אמיתי של בורגרס בר. כשר! אנחנו סיימנו את המשדר המיוחד שלנו. תודה רבה לכם, ליאור לוי, כרמל דנגור, רועי שרון, גילי כהן ומיכאל שמש. אנחנו נהיה כאן עם כל העדכונים וחדשות הערב מיד אחרי המשחק בין ספרד לקוסטה ריקה. ועכשיו אנחנו שוב חוזרים אליך, טל ברמן, באופן המונדיאל שלנו בקטר. שלום טל.